מי ששומע נגינה, ניגון, מנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא, שכל המחשבות שלו והכוונות שלו זה רק ניאוף, רק לכלוך, רק גאווה, רק להראות את הגאווה שלו. זה משפיע על הנשמה שלך, משפיע על הנשמה שלך. הניגון יותר גבוה במחשבה. אז יוצא שזה שורש הנשמה של הבן אדם, הניגון. אתה שומע ניגון ומנגן רשע, אתה מאבד את הנשמה שלך. אתה מאבד את הרצון שלך ליהדות, להתקרב לשם. אתה נהיה כולך רע. וכששומע ממנגן קשה והגון, אז זה טוב לו. אתה יכול לזכות עדי ניגון, עד נבואה. שכל הרוח של הבן אדם, הרוח הטובה שלו תלויה בניגון. לכן משיח יחזיר את כל העולם בתשובה, רק עד שהוא ינגן. משיח ינגן, ינגן בכינור שיש בו 72 מטרים, כמניין חסד, וכולם יחזרו בתשובה.